הגענו לפיינטבול קריית חיים. לא יודע מה אתם מפעילים, פיינטבול או קריית חיים. שתי הקבוצות הולכות לחפש, כל אחד בדרך שלה, את הדגל של בייסיקס. בוקר אחרון במסע הבייסיקי הזה. 7:45, דפיקות בדלת. מישהי חמודה כזאת עם משקפיים, מסתכלת עליי ונקרעת מצחוק. שלום וברכה, מה קורה? מה שלומך? בוקר טוב. אמרתי, אולי ככה היא תלך יותר מהר. כיף גדול לפתוח את הבוקר עם הצחוק הנפלא שלך. זה לא נורמלי. שומעת בוקר טוב, יאללה. אני בראש לא מבין מה קורה, וטעיתי, אולי כאילו משהו בפדיחה, אני מסתכל על עצמי, הכל בסדר. היי. אתה נעיר את עמנואל? כן. די! תצילו, אני רוצה הביתה! אוקיי, בייסיקס, אז אתם מוזמנים לסדנת צחוק פה למעלה. בוקר טוב. בוקר טוב, אתם הולכים לעשות הבוקר סדנת צחוק. עולים למעלה לגג, כולנו חצי הפוצים, אנשים שם בקושי יכולים לפתוח את העיניים. כשאני אומרת את השם שלי ואת הצחוק שלי, כולם עושים את הצחוק שלי. קוראים לי פאני, והצחוק שלי הוא... אני אנג'ל ברנס ואין לי צחוק על הבוקר. אני לא מעוניינת לשתף פעולה עם הסדנת צחוק הזאת, זה לא מעניין אותי. אף אחד לא הודיע לי על דבר כזה, לא הכנתי את עצמי מראש, אני לא צוחקת. משהו. כולם, בוא אנג'ל. אוראל צברי, והצחוק שלי זה הצחוק של אופירה. אני יגאל זהבי, ואני צוחק ככה. כן, זה באמת הצחוק שלו. אני יגאל זהבי, אני יגאל זהבי, נה. הם זוג, אגב. אני גיא הוחמן והצחוק שלי זה... יפה בך, אז אתה לא צריך צחוק, אתה מצחיק בעצמך. ככה? מתחילים לעשות הי, הו. מה זה הדבר הזה? זה לא... הרבה פעמים אנחנו מסתכלים על מה שאין, אז כל אחד יגיד משהו אחד שיש לו, אנחנו נעשה איתו יש גדול ככה. אפשר כלל? כן. הוחמן וגיא לא יכולים להגיד את השמות אחד של השני. למה לכולם קשה לפרגן לחברות שלי עם גיא הוחמן? כאילו מה, תפרגנו. יש לי חבר חדש בשם גיא הוחמן, שהוא חבר לכל החיים. יש! די, מה אתם... אמרתי בוא נעשה תחרות בין מי שיש לה צחוק מגניב לבין מי שיש לו צחוק מפחיד. אני נגד פאני. קרב צחוקים. אתם הולכים לעשות כיף ולשחק באולינג.
תבוא מבאולינג. יוני מתקן אותנו שיש משימת באולינג, ואני סוף סוף מבסוטה בדבר הזה, כי אני יודעת שבבאולינג אני באמת באמת טובה. יוני, עם הגדרות האלה, עם כוח עזר או... ברור שעם הגדרות, אי אפשר בלי. הבאולינג הולך להיות קצת יותר מעניין מבדרך כלל. זאת אומרת... מה יש? למה צריך עניין? למה אי אפשר לשחק באולינג? מה הבא בלשחק באולינג? אני אוהב את אורל. אנחנו כבר נדבר על זה במקום. לא, נו, אתה לא נתראה בייסיקס. לא, יוני. אני אוהב את אורל. אנחנו מגיעים לבאולינג. אני אומר, די כבר, נו מה עכשיו? מה עכשיו אתם יכולים? בסדר. היה נחמד יום ראשון, שני שלי, אני גמור, די, אני כבר לא יכול, עברתי הכל. בייסיקס, ברוכים הבאים לבולה באולינג. אנחנו נמצאים במשימה האחרונה למסע המדהים שלנו. וכיאה למסע שלנו, לבייסיק, אנחנו רוצים להחזיר אתכם לדבר הראשוני והיפה ביותר, הפחדים שלנו. באולינג, אבל באולינג הפחד. הוציא גלגל, מסתובב, עם מספרים. כל אחד בתורו הולך לסובב את גלגל הפחד. הוא יקבל איזושהי ספרה שמייצגת משימה. בעצם כל מספר זה משימת פחד אחרת. ואנחנו צריכים להתגבר על הפחדים שלנו. ואז יש לכל אחד בתורו הזדמנות לעשות סטרייק. אם עשיתם סטרייק, לא תצטרכו לבצע את המשימה. הדרך היחידה להימנע מלעשות משימה מפחידה זה לעשות סטרייק. אני כמובן, זה לא אכפת לי, אני בדוק עושה סטרייק, אני רקיונר, אני באולינגיסט, אני גדלתי בבאולינג, אני סתם הולך עם הנעליים של הבאולינג בשביל הכיף, כי אני חובב. של הענף. אני אלופה, חברים, אל תדאגו. לא סייג בחיים. שיהיה לכם המון בהצלחה. כל הסטרייק. תביאו לי ידיים, תביאו לי ידיים! יוני שואל מי מתנדב להיות הראשון שעושה את המשימה, ישר קופצת מירם גדיו, אני. 6, מספר טוב, תכף נבין מה זה אומר. מרים, קשי, לעשות סטרייק. טוב, מירם גדיאל הולכת לכיוון הזריקת הבאולינג, מגלגלת את הכדור. אין מצב. הכדור מתחיל להתגלגל במרכז המסלול. אנחנו בטוחים שזה הולך להיות סטרייק. נשאר לאחד. מרים, כל כך קרוב, אך כל כך רחוק. המשימה שלך היא לאכול קינוח מיוחד. מרים צריכה לאכול קרפ. קרפ כזה עם קרם גואש וחמת יחסה. זה קרפ הפתעות, בוא נקרא לזה ככה. אפשר להסתכל מה זה בפנים? לא. זה היה איזה קרפ דוחה עם זיגוג של סחוג מעליו וסוכריות צבעוניות ושום תגן עליי. אני אמרתי שאני שומר עליי. בתיאבון! נותנת מזה ביס, והיא עוד שנייה התפרקה לנו שם. ביס גדול, בבת אחת. מה יש בפנים? מלא סחוג, מלא סחוג. חריף? קרפ, שבאמת על פניו היה נראה הדבר הכי טעים שבא לי בעולם עכשיו. ביצה, זה היה הריח של הקרפ. לבלוע, מרים. כל כך ריחמתי עליה, כי אני לא הייתי עושה את זה בחיים. תביאו למים. כל הכבוד למירה! כל הכבוד! צלחה את המשימה בגדול. וואלה, אלופה. אוקיי, בייסיקס, אז מי הבא בתור? אמרתי, טוב, בוא נלך על זה בכל הכוח, התנדבתי אני. חבר'ה, אני הייתי בחוג באולינג בילדות. שקר. אוי, לא. 4. אנחנו נבין תכף מה זה אומר, ועכשיו, גש למטרה. לא, אחי. פין אחד לא נפל. אהבתי, האמור היה נכון, התנועה לא. ואז יוני אומר לי, המשימה שלך זה להכניס את הראש לתוך אקווריום עם ג'וקים בפנים. אלוהים שזה לא אני. אני רציתי למות באותו רגע. אורל, אתה צריך להתמודד. לא, אני מפחד מג'וקים. בסוף המסע, עם הפחד אבל הגדול אתה ביותר יודע שלך. שאני לא סובל ג'וקים. נו, אדוני החייכן. אני אני לא... לא יודע על מה הוא מדבר. ג'וקים. רק מלשמוע את המילה ג'וקים קיבלתי חלחלה בגוף. אם הוא קיבל ג'וקים וקיבלה אוכל, אני לא יודעת מה יהיה לי. לא בא לי. גיא! מה הבא? אתה חושש? ממה?
כל עוד זה לא דגים, אני רגוע. אני יכול להגיד לך משהו? באמת, שאני מאמין בך וגאה בך וידע ב-1851.3%. אני עמדתי על הכיסא וצרחתי את נשמתי. אוקיי, אורל. הפחד זו אשליה. אבל רגע, ומה קורה אחרי זה? אתה צריך להחזיק מעמד במשך דקה שלמה. תכניס. אל תשכח, אורל, הכל בראש. גם אם אתה משלם לי עכשיו 40,000 שקל, אני לא עושה את הדבר הזה בחיים. הבחור ישב על הכיסא, לא זז. אני בהלם שהוא הסכים לעשות את זה, אני בהלם. לא יודע כמה ג'וקים היה לו בתוך הראש עם הקסדה הזאת כמו של סנדי מבובספוג. יש לו גם מלא פה. עכשיו בטעות הוא צוחק, נכנס לו ג'וק לפה. יש פה מן הסיכון. עוד חצי דקה. עד עכשיו הזה, עוד חצי דקה יש לך את זה. הם לא לידך, הם לא נוגעים בך. פתאום אני מתחיל להרגיש על הפנים שלי. הג'וקים. הם לא נוגעים בך, אורל, הם לא נוגעים בך. אל תדאג, הכל טוב. שניים ממש התחילו לטפס לו על הפנים, ואני ממשיך להגיד לו, הם לא עליך, אבל אני מרגיש שהוא יודע שהם עליו. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. פחד אלוהים, אבל סיימתי את המשימה הזאת. אורל צברי! רגע, אורל, אל תיגע בי בחיים, בבקשה. אני רק רוצה להגיד לך כל הכבוד שהתגברת על הפחד הזה. בואו נמשיך במשחק, בייסיקס. מחיאות כפיים לאורל, רבותיי. מי המתמודד הבא? אני רוצה לסיים עם זה כבר, אני. יאללה, עמנואל. תקשיב אליי. 8. מי יודע מה זה אומר? לא, די, כי זה לא יפה גלגלי 10. 0 מ-3, חבר'ה. כל הכבוד. עמנואל. זהו, בואי נעשה בבקשה את המשימה. זה הפוך. מה? זה 8, מה זה משנה? אחרי הקרפ המגעיל של מרים, אחרי הג'וקים של אורל, ידעתי שמחכה לי משהו לא פשוט. עמנואל, את צריכה לשים על היד תולעי קמח למשך דקה. לא, די! למה תמיד אני נדפקת במשימות האלה? למה? כולה תולעי קמח, נשמה, מה, מי ישמע? אורל הרגע אכל 14 ג'וקים, מה את עושה רעש? היא אלרגית לגלוטן! בואו נעשה את זה. הבנת, תולה קמח גלוטן. אסור להוציא את היד מהפיילה, אוקיי? אוקיי. מוכנה? כן, די, נו, בוא נסיים את זה כבר. אין תולעים. שמו את התולעי קמח, וכאילו בסופו של דבר, עם מה שנשארה ביד, לא היה כזה הרבה. באמת, היה שם 2 תולעים ומלא קמח. חשבתי שאני הולכת למות. הוא מתחיל לעשות ככה. תקשיבי לי. לא בשחלה. עוד 20, 19. מנואל כאילו חזיקה פה, ואני רואה איזה תולעת כזאת, בודדת עייפה כזאת. 10, 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1, זהו! צריך לשטוף ידיים. צריך לשטוף ידיים, לא אכפת לי. רוצי! היא העיפה עליי תולעת, תפסתי גולם. היד שלי פשוט רעדה. תפסתי גולם, הבנת? רגע, הבדיחה על חשבוני? לא, על חשבוננו. גל זהבי, בבקשה, בוא אליי. 3, 4, 1. לא. יואו, מרים. עם אלוהים ככה. אנחנו עדיין יודעים מה זה אומר? את יכולה לברך אותי עכשיו, מרים, שאני אצליח? יפה אבל, בוא'נה, זריקה טובה. אתה צריך ללקק סוכריה על מקל שמושרת בחומץ. זהבי קיבל משימה לאכול סוכריה על מקל בחומץ.
אני צרבתי אבל. אורל מסכן עם ג'וק בפה, מרים אוכלת קטסטרופה, והוא מאוד צריך ללקק סוכרת חומץ. אני בשביל הכיף, אם משעמם לי, אני אוכל סוכרת חומץ. זה משימה, זה משימה. אתם יודעים איזה מגעיל זה? פעם ניסיתם סוכרת חומץ? אתם יודעים איזה מגעיל זה? הוא מתחיל שם להזיל ריר. כולו להיות גועל נפש, עוד שנייה הוא הקיש שם לתוך הדלי. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ביג דיל, מי ישמע? כאילו, מה יש להתבחן על זה? אבן יאו מספר מה מנצח בין 2, 1, 2, 3. אני אחרונה. צחתי. אוקיי, אז אנג'ל, קשי אליי בבקשה. קשי אליי. אנג'ל, בואי תסובבי את גלגל הפח. אוקיי, זה היה מהיר. 2. אני אומר לך, עיסאם, אני נשבע לך. כן. לא, לא! התנועה, התנועה. היה תחושה של כן, אבל... היה תחושה של כן, אבל בסוף לא... אז המשימה שלך, אנג'ל. את צריכה לתפוס כדור עם הפה בלבד. בתוך מיכל של גועל נפש. איזה באסה! אנג'ל, אם את שואלת את עצמך מה יש בפנים, אז גם אנחנו לא כל כך סגורים על זה, אבל אני יכול להבטיח שיש לזה ריח מאוד מיוחד שבקרוב את... שמו עליה כובע ים, להסתובב עם הכובע הים הזה, זה משימה בפני עצמה בגלל הפדיחה, זה כובע ים של... הוא שם לי כובע של דג, הוא שם, אני לא יודעת מה זה היה בכלל, הייתי נראית נורא. והריח שעלה וואי, מעמיד סבל הזה. אנג'ל, בפעם אחת, בריסת הפה מוציאה בשנייה אחת. אל תתברברי שם. גיבורה אנג'ל, סומכים עליי. קדימה. תופסים את זה אבל! היא פשוט הכניסה את הפרצוף שלה לתוך מיכל של ג'ורה. איך תופסים? עם הפה. אוי! זה היה כל כך... אוי! מזל שאני נפלתי על ג'וקים. מנסה, לא מצליחה. טוב, אנג'ל, אני רואה שהכדור קצת מאתגר מדי, הבאתי לך כדור יותר קטן. שומע? בהצלחה. נכון, אני מנחמת עליה, כואב לי הלב. מגיע תורו של גיא. לקחתי את הכדור ו... לא טוב. לא היה טוב, זריקה לא טובה. לא, כמעט, דוחמן! תיזהר! טרייק אפשר כל הזמן! טוב, גיא, אז בעצם המשימה שנותרה... כל דבר, רק בבקשה שלא יהיה קשור בדג. אתה צריך להכניס את הראש. ג'וקים סבבה. יאללה, איפה הג'וק? איפה הקסדה? תביא את הקסדה עם הג'וקים. מה הבעיה? אני חולה על ג'וקים. אתה צריך להכניס את הראש לתוך קסדה עם ג'וקים. דגים. אני שונא את יוני. אין מצב בחיים. אין מצב בחיים. אני מצטער. אין מצב בחיים, אתה עושה לי דווקא. אמרתי כל דבר, תנו לי כל דבר, רק שלא יהיה עם דג. אתה הולך להתמודד עם הפחד שלך. אמרתי לך רק לא דגים. בוא נלך נעשה את זה. התמודדתי איתו כבר! למה עוד לא להתמודד איתו? מי מתמודד עם פחד פעמיים? לא, זה אותם דגים, זה אותם דגים, אין מצב, זה אותם דגים. זה גורל. אני בכיתי מצחוק, רק לגיא הוחמן זה יכול לקרות הקרמה הזאת. אוקיי, גיא, אתה צריך להחזיק חצי דקה שלמה. תביא את הפח. עם זה. גיא, אתה מוכן? לא. אפשר אתה נאף? זה די מוריד את כל הקונספט הזה. לקחתי שאיפה ענקית של אוויר, זה נתן לי 10 או 15 שניות של לא לנשום את הדג, אמרתי גיא. 1. זה גדול עליך. עוד 20 שניות! 19! 18! 17! 16! 15! אחרי 15 שניות אני נותן סנפה. 14! 13! 12! 11! 10! 9! 8! 7! 6! 5! לא חייבים לקחת כל עבודה, חברים. יוצאים לכם קמפיינים, יוצאים לכם פרויקטים, אתם לא חייבים לחתום ולהגיע ישר לשיר. בכלל, טיפ לחיים. 4, 3, 2, 1. יום, סליח. ביקשתי רק לא דגים.
די, צ'וק, אנחנו אוהבים אותך. אנחנו אוהבים אותך גם מסריח מדגים. אוקיי, בייסיקס. כל אחד ואחד מכם יתגבר על הפחד האישי שלו, ועל זה נשאר לנו דבר אחד אחרון. מה עוד? דבר שמסכם את כל המסע שלנו. אתם הולכים יחד להופיע בפוקס קניון איילון בפני מלא חבר'ה שבאים במיוחד לראות אתכם. ואתם תצטרכו להרכיב עבורם איזושהי הופעה. יהיה לכם זמן לחשוב על זה בדרך בנסיעה, כי אנחנו מפה ישר נוסעים להופעה שלכם, בייסיקס. מה עושים? אתם צריכים לעשות מופע בייסיק של חצי שעה. יש תסריט, יש משהו, לא. תקחו את זה מפה. אנחנו 6 זה פירמידה אנושית, אתם יודעים מה זה? 3 למטה, 2 למעלה, עוד 1 בסוף. בואו נעשה פירמידה אנושית. תגיד, אתה נורמלי? לא נורמלי. בוא נעשה אולי שאלות שורות, באמת ילדים אוהבים את זה, וגם אנחנו אוהבים לדבר איתם. אני אומר שאלות תשובות זה טוב. זה נחמד. סבבה. פירמידה אנושית זה מגניב. נו, בבקשה, זרמו איתי, אל תהיו מאפנים. כאילו גל. אני רוצה 10 דקות מהמופע שלי ושל אורל. אין לכם מופע עדיין. יש לנו, אני בדרך. רגע, אין שיש סיכוי שאת עושה את השיר החדש שלך? לא. לא. אני אומרת, אני אזרום. פשוט נזרום ונסמוך אחד על השני, סבבה? אנחנו מגיעים לקניון איילון בלי שום קונספט. קניון איילון, קניון שבו גדלתי, הרגשתי סגירת מעגל. אני, הילד שבא עם טלקארט, מתפלח לסרט ותופסים אותו, ואז המנהל של הקניון, שלום גברת תוכמן, הבן שלך במעצר, פתאום פה מופיע מול כל הילדים. אימא'לה, כמה באו, זה היה כל כך מרגש. אנחנו עולים על הבמה, ועדיין לא החלטנו מה אנחנו עושים במופע הזה. אני רוצה להציג בפניכם את חבורת בייסיקס, אני רוצה מחיאות כפיים לכולם! הפרצופים העמומים של כל הילדים בקהל, הם לא מבינים מה אנחנו עושים. מה אני יודע לעשות בחיים? לאלתר. מול מבוגרים. ילדים, אין לי מושג. אתם מוכנים? כשאני אומר בייסיק, אתם אומרים בייסיק. אנג'ל, סלפי. 3, 2, 1. לא יודע מה אני עושה מולם. לא יודע מה אני עושה מולם. ואז זה פשוט הפך להיות כשכל אחד מפיל על השני מה הוא הולך לעשות. מי הזמר הכי טוב? מרים עכשיו רצה להגיד לכם כמה מילים. גיא, לא הכנתי כלום, ושנינו יודעים את זה. הכינה נאום תראה איך אני מפיל אותם. אבל מה אני אעשה? גיא הפיל אותי, מה, אני פה לבד? אני אפיל את כולם. אנחנו הולכים עכשיו לבצע משהו שגל זהבי נורא התעקש עליו. ואז, לא יודע איך זה קרה, באמת עשינו את הרעיון המוזר הזה של גל זהבי. פירמידה אנושית. אני בן 30, אני עושה הרמתי ידיים, כולם הסתכלו עליי, וזה היה פשוט מביך. כן, לגמרי מביך. מה פירמידה אנושית עכשיו על הבמה כשיש 200 ילד שמסתכלים עליך? מה? בחייאת רבאק. מה חשבת? אוקיי, בייסיקס. עברתם מסע כל כך מטורף, מלא בחוויות, בצליחת קשיים. אתם הפתעתם את עצמכם, וגם אותי. התגבשתם כקבוצה, ואני גאה להגיד שהיום אתם רשמית נציגי כבוד של פוקס. אני הבאתי לכם מתנה קטנה. תמונה של כל אחד עם המונליזה עם אוזניים של שועל. אני אשים את זה בחדר בדוק מעל הראש כי זה גאוני. איזה יפה זה! למה שאני הכי מכוער תמיד? עברתם על כל האינסטגרם שלי, גללתם, מצאתם תמונה שמישהו תייג אותי מהתיכון ובחרתם? לא הבנתי. אני מקווה שהיום אתם מבינים מה זה אומר טיפה להתנתק, להרגיש את היופי שבדברים הפשוטים ולהרגיש מה זה אומר Basic is beautiful. ולגבי הטלפונים שלכם, אני מתאר לעצמי שאתם כבר לא תרצו אותם אחרי המסע, אבל... בייסיק?
היום הראשון של המסע, נפגשנו בפארק הירקון, לא הבנתי מי החבר'ה האלה. ברגע שאתה לא יודע לאן אתה הולך, אתה תמיד מגיע נקי ואתה תמיד מצליח להבין את עצמך בצורה הטובה ביותר. נכון, אני סבלתי ביומיים הראשונים ממש, רציתי ללכת, לברוח, לעוף, אבל היה לי נורא כיף. שיחקתי פטנק עם עמי והחבורה שלו. נסעתי במכונית מרוץ. שעות היינו בבן, ישנו במקומות לא מקומות. ישנתי עם איזות. דרכתי על מלא לגו. אכלתי מלא דגים. הלכתי לשחק פיינטבול. גיליתי חבר לכל החיים. לא חשבתי שהמשימה הזאת תשבור אותי. כל אחד הגיע לקצה גבול היכולת שלו, אבל נהנינו. נפגשתי עם חבר'ה שהם נהיו חברים שלי. זה כיף להתחבר לאנשים שלא בהכרח התחברת אליהם קודם. בסופו של דבר חברות זה הבייסיק. ליהנות, לצחוק, לעשות שטויות. עד שהתחלתי ליהנות זה כזה מבאס שזה כאילו זהו, זה נגמר, הולכים הביתה. זה אחד הדברים הכיפים שעשיתי, המסע לבייסיק. ועכשיו אני מבין למה. כי בייסיק, סיק, אין לי כוח לראות אף אחד. די! בייסיקס. איזה מסע מדהים. כל הכבוד. מעניין מתי זה זמן טוב להודיע להם שיש להם עוד שבוע למסע. אני אודיע להם מחר. הם לא יכעסו.